מידע מבוסס נתונים מאפשר לציבור הרחב להבין טוב יותר את המצב ולזהות את הפער בין הרע שמייצרת מכונת הרע לבין המציאות. במציאות הכאוטית שהקואליציה יוצרת כאן, כשספין רודף ספין, קל מאוד ללכת לאיבוד וליפול למלכודות הנרטיבים שלהם. כדי לתת מענה למציאות הזו, הקמתי את מיזם המצב הנתון והחלטתי להקדיש את זמני לקידום הנושא. כך למשל, במסגרת המיזם אני מנהל מעקב אחר סקרי מנדטים ודעת קהל, ומייצר ידע שמזכיר לכולנו כל הזמן שמדובר על קואליציה שפועלת ללא רוב ציבורי כבר כמעט שנתיים, בזמן שהיא מנסה לפרק את מוסדות הדמוקרטיה שזוכים לאמון הרבה יותר גבוה מהדרג הפוליטי. בנוסף, ניתוח השיח ברשת ביחד עם שותפים יקרים נוספים מאפשר להציג בזמן אמת איך עובדת מכונת הרעל כשהיא מחליטה לצאת בקמפיין נגד שומרי הסף, איך חברי הקואליציה נאמנים קודם כל למלך ורק אחר כך לממלכה, איך הפקרת החטופים באה לידי ביטוי גם ברשת, או איך עובדת מכונת התעמולה של נתניהו שמייצרת לו אהדה פיקטיבית ברשת. המעקב אחר פעילות חברי הכנסת לא נמצא רק ברשת כמובן. הניטור כולל מעקב אחר נוכחות חברי הכנסת במשכן, מעקב אחר הצבעות חברי הכנסת, ומעקב אחרי הצעות חוק מסוכנות שמגישים חברי הקואליציה בניסיון לשנות את יסודות הדמוקרטיה. מרכיב חשוב נוסף במאבק שלנו על נתונים מהימנים מתרחש בזירת ויקיפדיה. במסגרת המיזם פיתחתי מערכת ניטור שמסייעת לשמור על המידע בוויקיפדיה מהימן ומתריעה כאשר יש ניסיונות להשפיע על הנרטיב. בחודשים האחרונים בוצעו עשרות תיקונים ושינויים במאות ערכים כתוצאה מניטור שוטף וזיהוי ניסיונות השפעה מצד בעלי אינטרסים שונים, כמו גם שיקוף לציבור של ניסיונות למחוק ערכים בעלי חשיבות לרוב הליברלי. יש עוד מגוון גדול של נתונים בהם נעשה שימוש בהתאם לצורך, כמו למשל נתוני הרייטינג, הכישלון בטיפול בתאונות הדרכים ועוד ועוד. בנוסף, מאגרי הנתונים המנוהלים אצלי מסייעים לגורמים רבים השותפים למאבק לשמור על מדינת ישראל דמוקרטיה ליברלית, כשמעבר לפרסומים השוטפים יש גם שיתופי פעולה ומענה לבקשות של שחקנים רבים מהתקשורת ומהציבוריות הישראלית. אשמח לתמיכה שלכם בהמשך המיזם, זו השקעה לטווח ארוך עבור העתיד של כולנו.